שלום חברים, כאן מעיין לייב טיווי, והיום אנחנו שוב משחקים מיינקראפט, פעם במוד. ואנחנו התחלנו עם הדברים כמו אמרלד, מקלות, הרבה לחם, 9 דיימונד, והדבר הזה שמכינים אותו ככה. הנה, תראו. הופה. נראה אותו דבר. בול. יש לנו את הוויליג'ר שלנו. ואם אתם רוצים לתמוך בערוץ, אז תשימו סאב, לייק ותפעילו את הפעמון. ונשמח גם שתשתפו לחברים. בוינג, בוינג, בוינג. כן, אז עכשיו אני יוצא מהמתחם הזה והולך לעיר הגדולה. כן, תראו כמה זה חוצב. בום! ראיתם כמה? וואו. אוקיי. בואו נתחיל. יש כאן עיר רק אומר שזה מוד. משחקים היום במוד עם הכלי הזה. אני צריך למצוא מיינינג, למצוא איפה לעשות מיינינג. כאן בטח יהיה מיינינג, אז בשביל זה צריך טק טק. זה איתי ברמות. הגענו. יש עוד. תראו את זה. אוקיי, אז מה יש כאן? שמעתי סקלטון. שזה כבר סימן לא טוב. 8 קול. אוקיי, בקיצור, זה הפינה שלנו שאיתה אנחנו נפילה קשה. וואו, לא שמתי לב לזה. בואו נעשה גם ספאון. זהו, עשינו ספאון. טוב, בוא נלך. היי. דיימונד. אני ממש לא מופתע. דיימונד. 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 תנקס. בוא ניקח פה הכל. זה מאוד מזכיר לי את הפיקקס הצבעוני. יש פיקקס צבעוני לא במוד הזה, יש מודים עם שהוא יכול לחצוב כל דבר, כאילו ממש 3 על 3. כמו שזה חוצב 3 על 3. בום. בם. וזהו. בקיצור, הסברתי לכם על המוד. זה סוף הסרטון. ביי ביי.